אני רוצה להראות לכם ככה טעימה מהעבודה שלי על השיר הקונה מטאטה. יכול להיות שקצת הגזמתי, אבל היה בא לי לעבוד עליו בצורה מסוימת ולקבל תוצאה בסוג מסוים. ותראו את כל הווריאציות שעבדתי עליהן ממש. יש לי פה 5 עמודים של וריאציות. אני רק אשמיע לכם ככה טעימונת מהכיוונים השונים שעלו תוך כדי העבודה. זה לא השתמשתי למשל. רציתי איזה פתיח אפריקאי, תופים וקריאות הקונה מטאטה של השבט, ואני רק אציג לכם עוד קצת מה קיבלתי. קבלו. זה גם היה יכול להיות נחמד, אבל לא השתמשתי בזה. שימו לב לפרומפט של הסגנון שלי: African beat, tribal vocals, chorus, indie, percussion, fast, bass. למה? לא יודע. פה המוזיקה לא התאימה לי בכלל לפתיח. זה מה שהשתמשתי בסוף. בשלב הבא הייתי צריך להתחיל איזושהי מלודיה אחרי הפתיח הזה. אז תראו למשל דברים שעברתי עליהם. איזושהי מלודיה אפריקאית, זה לא מה שלקחתי. זה נשמע לי ספרדי מדי. וזה מה שנבחר לבסוף, ובשלב הבא הייתי צריך לבדוק את בעצם את הבית הראשון. It means no worries for the rest of your days. It's a problem free זה נגיד די אהבתי, אבל הוא דילג על השורות הראשונות, וניסיתי עוד הרבה הרבה ניסיונות. סתם תקשיבו למשל. It means no worries for the rest of your days. זה די דומה למה ששמענו קודם. What a wonderful phrase, Hakuna Matata. זה נחמד אולי, אבל הוא לא התחיל במילים Hakuna Matata, הוא ישר התחיל ב-What a wonderful phrase. ובואו נשמע עוד גרסאות שונות ומשונות. What a wonderful phrase, Hakuna Matata, ain't no passing craze. אוקיי. It's no worries for the rest of your day. בכל אופן, עשיתי הרבה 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 ניסיונות, ובסוף הגעתי לאיזה משהו. ובסוף הייתי צריך גם להכניס את הבית הזה שבו טימון ופומבה מדברים ומספרים את הסיפור של פומבה. ופה הייתי צריך לבדוק איך אני מכניס את זה בצורה מעניינת, שתשמע קצת שונה מהבתים שלפני זה. אז כתבתי לו בפרומפט של הסגנון היפ-הופ ראפ אקפלה, שכל אלה קשורים לאיזשהו שירה שהיא חצי דיבור, חצי... לא יודע, אין לי מושג, אקפלה זה לא כל כך קשור, אבל דחפתי את זה גם וקיבלתי דברים כאלה. לא השתמשתי בזה למרות שזה מעניין. זה קצת יותר מזכיר איזה ראפ היפ-הופ שכזה. כמובן זה הכל מיקסים מוזרים של סגנונות, בגלל שאנחנו גם ככה בסגנון אפריקאי, אז הוא כאילו הערבוב הזה קצת יוצא מוזר. וגם אני מגבל פה את המקהלה האפריקאית שחותמת את הסיפור. ובסוף מה שבחרתי, why when he was a young warthog, when I was a young warthog, very hanks, he found his aroma like the sudden appeal, he could clear the savannah after every meal, I'm a sensitive, זה לא היה זה, why when he was a young warthog, when I was a young warthog, very nice, thanks, he found his aroma.
זה מה שלקחתי. He found his aroma, liked a certain appeal. Look at Pierre Russell Van after every meal. I was sensitive soul, though I seemed thick skin. And it hurt, but my friends never stood down. In that low shame, he was ashamed. יש פה איזה אלמנט של הקפלה, למרות שיש פה מוזיקה ברקע, הם עושים כל מיני קולות של מקהלה, שזה מזכיר קצת עבודה של הקפלה, ואני חושב שגם החיתוכים של הקצב זה אולי מזכיר קצת איזה רפ. יש פה, הפרומפט הוא מאוד, יוצא פה איזה פיז'ן, איזה מרק מאוד מעניין, ששוב זה מתחבר גם לסגנון מוזיקה של השיר בכללותו, וזהו, זה מה שבחרתי, ואז הייתי צריך לזכור את השיר בצורה מסוימת. בכל מקרה, זה היה הצצה לעבודה המעניינת שהייתה לי, ותמשיכו ליצור, אני חושב שסונו זה כלי מאוד מאוד מעניין, ויאללה ביי.